חג שמח. שאלה א', האם למדינת ישראל יש קדושה? תשובה, כן. אפשר היה לומר שאין בה קדושה, והיא רק אמצעי. אמצעי לקיום האומה. אבל אין לה ערך עצמי. אבל יש לה קדושה. כיוון שהיא מצווה. ומצווה יש לה קדושה. אשר קידשנו במצוותיו. וציוונו. מצווה היא לא רק קדושה. היא גם מביאה ברכה. ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם אשר קידשנו. הגלות היא קללה, היא צער, היא חורבן. ארץ ישראל, מדינה, עם ישראל יחד, זה ברכה. אבל זה לא רק ברכה, זה קדושה. זה לא רק קדושה. מצווה היא דבקות אלוקית. ברוך אתה השם. כשאדם מקיים מצווה, הוא נפגש עם אתה השם. ייחוד, ברכה, קדושה. ראשי תיבות יבוק. אמנם לא רואים במדינה תמיד את הקדושה, מדינה חילונית. לא רואים, זה לא אומר כלום. גם ציצית, זה חוטים, לא רואים. בספר תורה רואים, כי כתוב. בתפילין כתוב. אפשר להתעקש, לומר שגם בציצית כתוב. בציצית. של הספרדים, י' ק' ו' ק'. אבל זה לא ממש כתוב. מה, זה סיבובים, זה לא. אבל במרוקו נהגו לא להיכנס עם ציציות ושירותים. בגלל זה. וגם יש שנהגו לא ללכת עם טלית קטן. בגלל הקדושה. הגיעו לארץ, יש ברירה. אחרת יגידו לו, אתה גוי. הילדים ממרוקו לא הלכו עם טלית קטן לבית ספר. הממלכתי דתי. אבל ההוראות היה שכן. אז המורה היה אומר לו בבוקר, מה שלומך? כדי לראות אם יש לך טלית קטן. גם רבנים הלכו בלי טלית קטן. פה גם הרבנים ממרוקו הולכים עם טלית קטן. אחרת יגידו, על כל פנים מצווה לא רואים. אבל בתוך המצווה זה גנוז. כמבואר בספר אורות התשובה.
בתוך המצווה הקטנה מתלחצים מיליוני קוביקים וכולו אידיאלים מיליונים. איפה כתוב בתורה להקים מדינה? ודאי לא כתוב בלשון הזאת. מדינה, המילה מדינה לא מופיעה בתורה, מגילת אסתר. אבל זה במובן אחר, זה מרכז עירוני בפרוונים, פרוורים, 127 מדינות. אבל כתוב בתורה, וירישתם את הארץ, וירשתם את הארץ, בעלות לאומית. עם, בעלים על ארץ, זה נקרא מדינה. הרמב"ן אומר, בהגעותה לספר המצוות של הרמב״ם מצוות עשה דלת, שמצוות ארץ ישראל מתחלקת לשלושה חלקים. א', כל יהודי צריך לגור בארץ, ולא בארץ שינער. מה שנקרא מצוות ישיבת הארץ. ב', שלא נניח מקום לשממה, מה שנקרא מצוות יישוב הארץ. שלוש, שלא נניח ממנה מקום בידי הגויים, בזולתנו מן האומות, מה שנקרא ירושת הארץ, בעלות לאומית. זה מצווה להקים מדינה. אומר הרמב"ן, ואם הם לא נותנים לנו, אז אנחנו מקימים אותה במלחמה. קושיה. אבל זה ההגעה של הרמב"ן על הרמב"ם. ומה סובר הרמב"ם? הרמב״ם באמת לא כותב שיש מצווה להקים מדינה, אבל הוא כותב יותר מזה, שיש מצווה להקים מלכות, יש מצווה להקים מלך. לא מדינה מדינה, מלכות וכל. אז עכשיו אין לנו מלכות. שו"ת משפט כהן מוכיח ש... גם מדינה עם שלטון מוסמך ומוסכם, יש בזה חלק מסמכויות המלך. לא הכל, אבל חלק. התשובה מתייחסת לא למדינת ישראל, אלא לחשמונאים, אבל אותו דבר. למשל, שתי סמכויות של מלך, של ראש ממשלה, שהן של מלך, לגבות מיסים. אם לא, אנחנו גובים מיסים, גנב. ולשלוח למלחמה. אם אתה לא מלך, איך אתה שולח למלחמה? רוצח. זה לפי הרמב״ם. של הבית. מדינת ישראל זה הבטחה אלוקית, או שזה מצווה? לכאורה זה סותר. אם זה מצווה צריך להתאמץ, אם זה הבטחה אפשר לשבת בחיבוק ידיים ולחכות. לא רק אפשר, חייבים. אסור להתאמץ. אם אתה מתאמץ, אתה כופר. אומר הרבי מסאטמר, אומר הרבי מלובביץ', אסור לך, שב בשקט, חכה. זה הבטחה. אבל אם זה מצווה,
אני חייב לפעול. תשובה. זה גם הבטחה וגם מצווה. לא סותר. ההבטחה האלוקית מתקיימת דרך השליחות שלנו והמצווה שלנו, כמו שדיברנו אתמול בלילה על יד הכותל. אותו דבר, תשובה. אומר הרמב״ם, מלכות תשובה, התורה הבטיחה שעם ישראל יחזור בתשובה. שנאמר, ושבת. אז אסור לך לעשות תשובה. כי אז אתה כופר. כופר בהבטחה האלוקית. לא. ההבטחה האלוקית מתקיימת על ידי שאני עושה תשובה. המצווה. קדושים תהיו. הבטחה ומצווה. זה שאלה בית. שאלה ג' מה המדינה הזאת, לכאורה, היא לא מדינה קדושה. היא מדינה חילונית. תשובה א', זה לא נכון. זאת המדינה המערבית, היחידה על פני כדור הארץ, שאין הפרדת דת ומדינה. בכל המדינות המערביות, הדת היא עניין של הפרט. לא של הכלל. לא מדבר אצל ערבים וכו'. ופה אין הפרדת דת ומדינה. יש סטטו קוו. אז כמובן סטטו קוו מתכרסם פה ושם וכן הלאה. אבל סך הכל אין הפרדת דת ומדינה. זה עמל רב. פעם ביום עצמאות, היה הרב ראשי בישיבת מרכז הרב, אמר, נו, הצלחנו לקדם חוק אחד, דתי, במדינה, על ידי תרגילים פוליטיים מלוכלכים. אמר רב צודה, זה לא תרגילים פוליטיים מלוכלכים, זה פוליטיקה אלוקית. אז זה, המדינה הזאת היא כן מדינה, לא מדבר על האנשים הפרטיים, היא כן מדינה עם חוקים דתיים. לגבי נישואין וגירושין ושבת וכשרות, אבל בחוקים דתיים. וחינוך דתי וכן הלאה. באמריקה אין דבר כזה. בית. איפה כתוב שצריך להקים מדינה דתית? איפה זה כתוב? הורשתם את הארץ. שהארץ היא בבעלותינו, אז היא בבעלותינו, כן או לא? כן? מה? מה? לא כתוב שצריך לאכול. ברור, צריך לקדש. ברור. לא כתוב ואכלת ושבעת? טוב, אז נשום לא כתוב. לא כתוב שצריך לחיות. אף על פי שאחד מהראשונים אומר כן, הוא בחרת בחיים. אבל הראשונים אומרים לא כתוב שצריך לחיות. ואתם מדביקים בהשם אלוקיכם. בוודאי שצריך שיהיה פה תורה וקדושה. אבל זה מצווה נוספת. זה לא קשור להקמת המדינה. כתוב ביחזקאל כ"ה, ובנו בתים ונטו כרמים. כי אמרו לחפץ חיים, הם היהודים עולים לארץ, ולא מקימים ישיבות, בתים מדרשות, וזה. הוא אמר, ובנו בתים ונטו כרמים.
לא כתוב ישי, לא כתוב בתי מדרשות ובתי כנסיות. קרמים יש? כן. בתים יש? כן. על זה דיבר יחזקאל הנביא. שאלה ארבע. יש לך מצווה להוליד ילדים. ויש לך מצווה לחנך אותם לתורה. זה שתי מצוות. יש ילד, קיים את המצווה. לא חינכת לתורה, לא קיים את המצווה בית. אבל קיים את המצווה א'. שאלה ארבע. האם מותר להוסיף להמציא ימים טובים? ואל תוסיף. יורם בן נבט. המציא חג. החודש אשר בדה בליבו. תשובה. עד שאתה מקשה על יום עצמאות, תקשה על חנוכה ופורים. למה זה לא בל תוסיף? למה זה לא בל תוסיף? כי זה נלמד מהתורה. לא עובר על בל תוסיף. זה נלמד כשכתוב בתורה פסח, פסח על הגאולה, אז כל פעם שיש משהו דומה לפסח, צריך לקבוע חג. אפילו קל וחומר, אומרת הגמרא, מגילה לגבי פורים. אם פסח שזה מעבדות לחירות, פורים שזה ממיתה לחיים, כל שכן. מה שאתה לומד מקל וחומר, זה לא בל תוסיף. זה מידות שהתורה נדרשת בהן. לא זה בל תוסיף. ממציא. הציונים המציאו חג. לא ממציאים. חייבים ללמוד מדין בל תוסיף. חמש. קושיה. ועובדה. שלא רק חנוכה ופורים הוסיפו, אלא עיין מגילת תענית, איזה 40 חגים. כל פעם היה איזה דבר טוב, איזה ניצחון, איזה הישג, וכולו. ניצחנו את הצדוקים לגבי העומר, חג. אבל אומרת הגמרא, ראש השנה יותחת עמוד ב', שעם החורבן בטלה מגילת תענית. מה אתה תחגוג זה? יש פה חורבן נורא. חוץ מחנוכה ופורים. למה? יש מצוות. אומרת הגמרא, בטלה מגילת תענית, אז ודאי לא נוסיף חדשים. אומר החתם סופר, הוא דן בפורים דה פרנקפורט. הרקע היה, האם הוא שגר בפרסבורג חייב לחוג פורים דה פרנקפורט, כי אבותיו היו בפרנקפורט. שוב, אבל הוא לא בפרנקפורט, הוא בפרסבורג. לא יודע איפה זה כל זה, אבל פרנקפורט זה בגרמניה, פרסבורג זה בהונגריה. הוא אומר, כן, אני חייב בפורים בפרנקפורט, אבל בלי שאני בפרסבורג, כי אם לא היה נס של פורים דה פרנקפורט, לא הייתי היום בפרסבורג. מה זה פורים דה פרנקפורט? פשטה שמועה שהגויים רוצים לרצוח כל היהודים בפרנקפורט. ובסוף לא קרה כלום. אז זה סוחק. אף על פי שלא ידעו עד היום, האם באמת רצו לרצוח ומשהו עיכב אותם, או שסתם הפריחו שמועה. לא משנה, העיקר שלא היה פוגרום. והיו עוד הרבה פורימים שקבעו.
פורים דה בורגול, פורים בורגול, פורים, פורים טריפולי, מלא פורים. כתב הרב דבליצקי, שנפטר לפני כמה חודשים, שבאמת השם שלו דבלייצקי. בכותל, מתי הייתי בכותל? לפני שבוע. באו שניים, אומרים, אנחנו הנכדים של הרב דבלייצקי. אמרתי, מי זה הרב דבלייצקי? הדבליצקי. כן, כן, קוראים דבלייצקי. הוא אומר שכל הפורים האלה, לעומת הנס, הרב חרדי, הרב דבלייצקי, לעומת הנס של מלחמת ששת הימים, כל הפורים האלה זה משחק פורים. פורים שפיל. זה משחק פורים. זה גרושים. לכן הוא טוען שצריך לעשות חג. אומר חתם סופר, נכון, בטלה מגילת תענית לא מוסיפים חגים. אבל אם זה ממיטה לחיים, מוסיפים חגים. מלחמת העצמאות זה ממיטה לחיים. גם מלחמת ששת הימים ממיטה לחיים. שאלה שש. אז למה יהושע בן נון לא קבע חג על הכיבוש? תשובה. או דוד, או שאול, או וכולו, כל הניצחונות. תשובה, זה נכלל בפסח. הרי לא יצאנו ממצרים כדי להשתזף בצל הפירמידות במדבר, אלא להגיע לארץ. תביאים ותתאים ונחל אותך, שבטך, פעלת השם. כל זה נכלל בפסח. אז למה לא קבעו בבית שני? קבעו, חנוכה. למה לא קבעו מלחמת יום הכיפורים? נכלל בפסח, נכלל ביום העצמאות. אז למה קבעו ביום ירושלים? ירושלים, זה מיוחד. א', בגלל שזה ירושלים, ב', בגלל שהישיבה שלנו שם. זה מיוחד. חכמים מחליטים אם לכלול או לא לכלול. אז על פי קל וחומר, קובעים חג. אבל מה הגדר של החג? אין גדר. מגילת תמיד. כתוב, לא לספד, לא לספוד, ולא לטענות. זה הכל. בימינו, ולא לומר תחנו. אבל מה, זה לא. מה כן? מה שחכמים תקנו. חנוכה תקנו להדליק נרות. פורים תקנו לקרוא במגילה. ולמה לא תקנו להדליק נרות בפורים? ולקרוא, אני לא יודע, תקנו. ומה החכמים תקנו בימינו, ביום עצמאות? שום דבר. אז אתה לא חייב, אז הלל, הלל זה משהו אחר. זה דין לוחות. אבל לא תקנו משהו מסוים. סעודה, לא חייבים. סעודה, חופשה. אבל אם נעשה סעודה, אבל מנגל, איפה כתוב מנגל? לא כל דבר צריך טוב. כבר אמרו דרוש על המנגל. שזה לא תמיד מצליחים, אז זה לא מספיק מבושל. זה כמו מאכל בן דורסאי. שהוא שליש מבושל, חצי מבושל. יש לו מזל, הגנב הזה, שהוא מוזכר בגמרא. היה ממהר, חצי מבושל, רבע מחלוקת רש"י ורמב"ם, אם זה חצי או שליש. זה המדינה.
ממאכל ונדרסאי. שליש מבושלת, חצי מבושלת, לא, לא לגמרי. לא, וזה בסדר. הלל. ודאי, זה גמרא מפורשת. כשיש נס, אומרים הלל. נביאים ראשונים תקנו, לומר הלל, אני יודע, ניצחו את סיסרא, הלל, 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 הלל. זה הלל באותו זמן. לא כל שנה. כל שנה זה תקנת חכמים נוספת. באותו זמן זה תקנת הנביאים. אומרת הגמרא, כמו חנוכה. יום עצמאות, כמו חנוכה. אפילו יותר מחנוכה. ומה עם הספרדים? מה זה קשור לספרדים? הספרדים לא אומרים הלל בראש חודש. לא אומרים הלל שלם, לא אומרים ברכה. מה זה קשור לראש חודש? ראש חודש זה הצלה? זה לא הצלה. אז למה בכלל אומרים הלל? נהגו. מה, אסור לנהוג? אסור לי, נהגו. אז איך אתה אומר, ברוך אתה השם, שהקדוש המצווה וזה? הקדוש ברוך הוא ציוונו לשמוע, לקיים את המנהגים הטובים. אבל הספרדים פוסקים שלא מברכים על מנהג. אשכנזים כן. כי זה מנהג, זה לא הצלה ראש חודש. אבל חנוכה זה דין. וגם יום עצמאות זה דין. מה דין התקווה? בסדר. עוד לא עבדה תקוותינו. אבל זה יבוא. לא, לא, לא. כדי ששיר יהיה כשר, כידוע יש שלושה תנאים. מנגינה כשרה, בסדר. מנגינה בסדר. שלא מעוררת יצרים. מנגינה כשרה. מילים כשרות, כן. מילים כשרות. מחבר כשר. המחבר לא היה צדיק גדול. אני חושב בסוף הוא מת משכרות באמריקה או משהו כזה. נו, אז הוא אמר לי, זה. טוב, נו, עם ישראל בחר, זה בחר, בסדר, לא. לא לריב עם עם ישראל. התלבטו גם התקווה. אולי שיר העבודה של ביאליק. תחזקנה ידי כל אחינו, ואפרוד ארצנו באשר שעשינו. השיר הזה, התקווה, הוא הרבה יותר ארוך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 בתים יש. אבל רק שרים את שני הראשונים. בית שלישי. כל עוד דמעות מעינינו יזלו כגשם נדבות, ורבבות מבני עמינו עוד הולכים על קברי אבות. בית רביעי. כל עוד חומת מחמדינו לעינינו מופעת, ועל חורבן מקדשינו עין אחת עוד דומעת. כל עוד דמעות טהורות מעין בת עמי נוזלות, ולבכות לציון בראש השמורות עוד תקום בחצי הלילות. וכן הלאה. המילים בסדר. טוב, נו. לך עמי לשלום, הבית האחרון. לך עמי לשלום שוב לארצך. הצורי בגלעד, בירושלים רופאך. רופאך השם חוכמת לבבו.
לך עמי לשלום, ורפואה קרובה לבוא. מזכיר ריבונו של עולם, רופא לך השם. מה זה גאה? הדתה. מה זה? עם ישראל זה עם ישראל. אבל בדור אחד יש הרבה גם אנשים עם ישראל שהם שירים לא כל כך טוב. לא, וזה עם ישראל אמר שזה יהיה המנון. זה לא ארבע יהודים שם בבית מרזח. אבל האם זה נכון גם שרצו את שיר המעלות בשוב השם? מה? האם זה נכון גם שהתלבטו גם האם עושים את השיר? לא, זה לא עמד על הפרק. ודאי ששיר המעלות יותר טוב מהתקווה. איפה כתוב דגל? טוב, דגלים היו. זה ידוע. דגלי המדבר הלכו במדבר עם דגלים. חז"ל אומרים, גם למלאכים יש דגלים, לנו יש דגלים. הדגל הזה, זה עוזרו של הרצל. איך קראו לו השם פרח? מה? דוד וולפסון. וולפסון. הרצל אמר לו בשביל הקונגרס השני של באזל, משימה קטנה, אבל מאוד סמלית, דגל. שבר את הראש, נכנס לבית הכנסת, ראה טלית, זה יהיה הדגל. הדגל זה הטלית. עם פסים. האם זה היה דגל עם מגן דוד או לא? לא יודע. לא ראיתי דגל עם מגן דוד. אבל מגן דוד זה סמל יהודי ישן. מה זה ישן? אף אחד לא יודע מי המציא את זה, מתקופת הראשונים. בתורה זה לא מוזכר, מגן דוד. ולא במשנה ולא בגמרא. אבל דוד היה לו מגן דוד. כן, אבל היה עגול. והיה, היו לא ממתכת, היו משוח בשמן, אור, מתוח, לא עם שפיצים. על פי שזה נוח שפיצים, יש אויב, אפשר לעשות לו. ככה, אבל... אלא בתקופת הראשונים רואים בתי קברות, וזה מגן דוד. אחר כך המציאו... סמלים, בלי סוף על המגן דוד, אבל זה לא... טוב, אז או שזה היה טלית עם מגן דוד, או שהוא יוסיף מגן דוד, אבל זה פסים. אבל מה זה פסים כחולים? מה, טלית זה שחור. אז מה אתה מתארץ? ספרדים. נפלת בפח. וזה... ספרדים זה פסים כחולים, אשכנזים פסים שחורים. וכן, המדינה הזאת היא מדינה של ספרדים. אבל דיעבד גם אשכנזים יכולים להישאר, בתנאי שלא יבלבלו במוח. הקיצור, אבל קושיה, קושיה. זה טלית בלי ציצית. איי, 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 איי. אז זה הקושיה, חזרנו להתחלה. מדינת ישראל, אגב, יש תשובה של הרב פיינשטיין. תלו בבית הכנסת תלית, דגל ישראל ודגל אמריקאי. הוא אמר דגל אמריקאי מילא, אבל לא דגל ישראל כי זה דגל של כפירה. מה? זה התלית. אומרים התלמידים, שהרב פיינשטיין אף פעם לא חזר בו, מאף פסק שלו, חוץ מזה. מזה הוא חזר בו. אבל בינינו, זה טלית בלי ציצית. מדינת ישראל, טלית בלי ציצית. אבל זה כתוב, בשמונה קבצים ערפלת תואר. שקדושת הטלית יותר גדולה מקדושת הציצית.
כי אם לטלית לא הייתה קדושה, איך הציציות יכולים לתת לו קדושה? אם כן, הקדושה הגנוזה של הטלית יוצאת מן הכוח אל הפועל על ידי הציציות, הוא אומר. זה מובא בחוברת הקטנה שלי, אגדת יום העצמאות. כי אם אין קדושה גנוזה, איך זה יכול להתגלות? איך יכול להיות חלות המכונה חליס? אז החלות של הקדושה, יש קדושה גנוזה. אז מדינת ישראל, ארץ ישראל, יש קדושה גנוזה. והיא מתגלה על ידי המעשים שלנו וכו' וכו'. טוב, אשרינו שזכינו, ועכשיו יש לנו אורח חשוב. אני לא אורח, אני בא כל הזמן. אה, נכון. אז אני... מה? רוחב. עייפים. לא, עייפים. מדברי תורה של הרב אריק, אף פעם לא עייפים. אף אחד לא נרדם אף פעם. כולל הרב אריק. אני לפעמים נרדם, אבל... מהשיעורים של עצמי, אבל...